הבוקר התבשרנו על עוד הפרה, עוד התרסה של איראן, הפעם בתחום חתירתה לנשק גרעיני. זה מצטרף לפעולות התוקפניות של איראן נגד השייט הבינלאומי, נגד מדינות באזור, וגם הניסיונות שלה לקיים התקפות רצחניות נגד מדינת ישראל, ניסיונות שלא פסקו. זה לא הזמן לנהל שיחות עם איראן, זה הזמן להגביר את הלחץ על איראן. על הנושאים האלה וגם אחרים, אני שוחח בביקור בזק בלונדון עם ראש ממשלת בריטניה בוריס ג'ונסון ועם מזכיר ההגנה האמריקני מרק אספר. אלה דברים שהם חשובים לישראל בכל עת, אבל בייחוד בזמן הזה. ראש הממשלה, מדוע ביקשת לבטל את כל הכבלים והלוויין? אני חושב שמה שהוחלט, או העמדה שהוצגה על ידי היועץ המשפטי לממשלה ביחס לסגירת הקלפיות, או יותר נכון ביחס לשאלת אי קבלת המצלמות, זה דבר שאין לו הסבר. אנחנו לא נאפשר גניבת בחירות. השופט מלצר בעצמו אמר שיש כאן בעיה אמיתית, והדרך היחידה לטפל בבעיית זיוף בקלפיות בדמוקרטיה זה להביא לנציגים השונים ולמשקפים השונים את היכולת לפקח. עכשיו בישראל יש מצלמות בכל מקום, יש מצלמות כאן, יש מצלמות בסופרמרקט, יש מצלמות בקופת חולים, אין מקום שאין מצלמות. אבל דווקא כאן עושים את המקום הזה, אולם הקלפיות אמור להיות נטול מצלמות. הרי אף אחד אינו מדבר על כך, אינו חושב על כך, שהמצלמות יקצו מאחורי הפרגום, אבל כדי למנוע זיופים, כדי למנוע את גניבת הבחירות, אין שום הסבר להתעקשות הזאת. ועל כן אנחנו ממשיכים בחקיקה שהיא טובה לתואר הבחירות, ולא אכפת לנו, ולהפך, אנחנו רוצים שיהיו מצלמות בכל הקלפיות, בכל חלקי הארץ. תודה רבה. ראש הממשלה, ביטול מתווה הכותל, ביטול הרחבה.